יוני, איך אתה רואה, לאור כל מה שקורה מסביב, גם עם איראן וגם בלבנון וגם בעזה, איך אתה רואה את הסיכויים להגיע מתישהו לשחרור חטופות וחטופים? אנחנו עוצרים רגע לומר לכם תודה. ל-600 אלף צופים בכל חודש, ל-180 אלף מנויים ביוטיוב וברשתות החברתיות, ל-4,000 אנשים שהחליטו שערוץ תקשורת עצמאי לאומי יהודי חשוב מספיק כדי לתמוך בנו כספית בכל חודש, ל-300 חברי מועדון היחידה כוח, החלוץ שנמצא איתנו בתקשורת מידית. אני עוקבת אחרי ערוץ טוב כל יום. זה הערוץ היחיד, אבל היחיד שאני מקשיבה לו. אתה מרגיש פתאום יהודי במקום שמגיע לנו שאנחנו נהיה יהודים. אם אני רוצה לדעת מה באמת קורה במדינה, אני צופה בערוץ טוב. אני צופה בערוץ כבר מיום הקמתו. יש שם אנשים חכמים, נבונים, נותנים גם להשתתף, לשאול שאלות. ואנחנו עדיין צריכים אתכם. 14 מיליון יהודים צריכים לדעת שיש אלטרנטיבה, שמותר לחשוב אחרת, שיש התבוננות יהודית, אותנטית, שורשית על האקטואליה בישראל ובעולם. בזכות התמיכה שלכם אנחנו יכולים ליצור עוד תוכן, ובעזרת השם להגיע לרוב המכריע. אצלנו כל שקל שלכם משפיע יותר מכל בקלפי. יכנסו לקישור שמתחת לנגן, תתמכו בנו ותהיו חלק מהשליחות לשדר טוב. תשמע, אני מאוד פסימי, אני גם פסימי מהשליחות הזאת שהיום אתה יודע יוצא ראש המוסד דוד ברנע לקטר כדי לחדש את המגעים על עסקה חלופית, חילופי שבועים, אבל זה בעצם עסקת שחרור חטופים מול שחרור מחבלים מבתי הכלא בישראל. כמובן יש להם דרישות נוספות, נסיגה מלאה של ישראל מרצועת עזה, להפסקת המלחמה. נגיד לך למה אני פסימי, כי בוא רגע ננסה לנתח מה בעצם קרה אחרי חיסולו של יחיא סינואר, ומה מצבם של החטופים הישראלים אחרי חיסולו של יחיא סינואר. מי מחזיק אותה? אז לפי המידע המודיעיני שיש בידי ישראל, החטופים ברצועת עזה מוחזקים על ידי כמה גורמים. רוב רובם מוחזקים על ידי מוחמד סינואר, אחיו של יחיא סינואר, שהוא באופן טבעי, אחרי שיחיא חוסל, אז הוא הפך להיות היורש, לפחות הוא שולט ברצועת עזה. אמנם הוא לא מונה לתפקיד יושב ראש הלשכה המדינית של החמאס, אבל הוא זה ששולט בעזה, הוא גם ראש הזרוע הצבאית, מכיוון שהוא ירש את מוחמד דף, אחרי שחיסלנו את מוחמד דף. והוא מחזיק במרבית החטופים הישראלים. יש כמה חטופים שמוחזקים בידי הג'יהאד האיסלאמי, יש עוד מספר קטן שמוחזקים בידי ארגון שקוראים לו אל-מוג'הידין, ועוד מספר קטן שמוחזק על ידי חמולות או משפחות פשע ברצועת עזה. ולמעשה מוחמד סינואר הוא לא שולט ולא מחזיק את כל החטופים הישראלים שנמצאים ברצועה, 101 חטופים, אבל ההנחה במערכת הביטחון היא שיש סיכוי שהוא יוכל, אם תהיה עסקה, לפרוס את שליטתו ולהגיע גם לחטופים שנמצאים בידי ארגונים אחרים ומשפחות הפשע, למרות שהייתה התבטאות לפני שבועיים של לויד אוסטין, של שר הגנה אמריקני, שהייתה לו איזה אולי פליטת פה, שהוא אמר באיזה הצהרה, ככה בשולי הדברים, שבמצב שנוצר אחרי החיסול של יחיא סינואר, קשה מאוד לדעת איפה נמצאים החטופים הישראלים. זה היה דבר מאוד מעניין, אני בדקתי גם את הטקסט באנגלית, זה מה שהוא אמר. עכשיו, מאידך גיסא, יש לנו בדוחה ובטורקיה, יש לנו הנהגה של החמאס בחול. הנהגה של החמאס בחול, שהיא עכשיו מתפקדת כהגנה קולקטיבית, כהנהגה קולקטיבית, מהחשש שהם יחוסלו על ידי ישראל, הם לא בחרו יושב ראש ללשכה המדינית שיחליף את יחיא סינואר, כולם מפחדים שם, הם מקבלים החלטה בצוותא, בקונסנזוס, והם אומרים שהבחירות הפנימיות לתפקיד יושב ראש הלשכה המדינית יהיו רק בחודש מרץ בשנה הבאה. אז והשאלה היא מי יקבל את ההחלטה, עם מי ישראל מנהלת מסע ומתן, מי הוא הכתובת, האם, ואני שואל כי אני לא חושב שיש למישהו תשובה, האם מוחמד סינואר הוא כפוף להחלטות של הנהגה בחול, האם הוא יקבל את המרות של הנהגה בחול,
מכיוון שהוא מחזיק בקו של אחיו, של יחיא סינואר שחוסל, שלא רוצה עסקה, מכיוון שהוא מחכה למלחמה אזורית שתפרוץ במזרח התיכון, והנה, יש לו סימנים להאמין שזה קורה לאור האימות הצבאי עכשיו שמתרחש בין ישראל לבין איראן. מצד שני, ההנהגה בחול, האם היא רוצה עסקה או שגם היא מושכת זמן, כי אתה רואה שהם לא זזו מילימטר, מעמדות שקבע יחיא סינואר לפני שהוא חוסל, כל שורת התנאים לעסקה, שזו עסקה חלקית של חלק מהחטופים, שתמורת זאת הם רוצים נסיגה מלאה של ישראל מהרצועה, הם רוצים שחרור מחבלים מבתי הכלא בישראל, רוצים הפסקת אש מוקלטת, כל הדברים האלה לא השתנו. ואז נשאלת השאלה על מה בעצם אנחנו מדברים. אז היה איזה רעיון מצרי לעשות עסקה קטנה, כאילו עסקה שתתניע את המסע ומתן, אומרת לשחרר מספר קטן של חטופים ישראלים בתמורה להפסקת אש של שבועיים, זה מה שהתפרסם בתקשורת, אבל מיד ההנהגה בחול של החמאס קמה ודחתה את זה על הסף. אז אני שואל את עצמי, בשביל מה נוסע ראש המוסד דוד ברנע לקטר? מה הוא רוצה לעשות שם בדיוק? האם הוא רוצה לברר מי הכתובת שלנו? אוקיי, אז זה אפשר להבין, אבל מעבר לזה, אני לא רואה איזשהו סיכוי סביר בזמן הקרוב לעסקת חטופים. טוב, אולי הוא נוסע לקטר בשביל להרגיע את מוזה, בננה, כן, אימו של שליט קטר. של שליט קטר. ראית איך היא משבחת את יחיא סינואר? בדיוק, אולי הוא נסע שם בשביל להזכיר לה כמה דברים על סינואר שלא בדיוק עולים בקנה אחד עם מה שהיא כתבה עליו, שהוא צדיק יסוד עולם. תראה, אנחנו משחקים משחק עם עצמנו, קטר היא האויב מספר אחת של מדינת ישראל, זה ראש התמנון, ראש הטרור במזרח התיכון, היא משחקת, רוקדת על כל החתונות, גם עם הטרור הסוני, גם עם הטרור השיעי, גם עם איראן, גם עם חיזבאללה, והיא מסכסכת, והיא בנויה על השיטה הזאת של הפרד ומשול של סכסוכים, של יצירת משברים, ואז היא באה, מציגה את עצמה כמתווכת שפותרת את הבעיות. מזה היא ניזונה. והיא מחזיקה בכיס את הממשלים האמריקנים, החל מממשל ביידן וגם לצערי את ממשל טראמפ. אני שמעתי את דונלד טראמפ עוד בקדנציה הקודמת שלו, איך הוא משבח את שליט קטר. אז אנחנו נמצאים בבעיה גדולה עם קטר. כן. תראה, אני כבר לפני 11 וחצי שנים פרסמתי מאמר באנגלית תחת הכותרת Know Thine Enemy, דע את אויבך. ושם כתבתי על קטר, למה קטר היא אויב נורא והיום של מדינת ישראל. אנשים לא לקחו את זה ברצינות, כי באותם שנים קטר כבר התחילה לממן את עזה, וראינו בזה איזשהו סיכוי לכך שעזה תהפוך לסינגפור של המזרח התיכון, והתחיל כל התיאוריה של החמאס מוכלים ומורתעים וכל הדברים הללו, כל השטויות הללו. אבל כן, אבל אז כבר טענתי שקטר היא האויב, בהי הידיעה. של מדינת ישראל. כך שבעניין הזה בהחלט צריך לראות את הדברים כפי שהם. וכן, אין ברירה. צריך לקרוא לעד בשמו. ואם קטר מממנת טרור, מקיימת טרור, מעודדת טרור, מספקת לטרור, אז קטר תומכת טרור. הייתה איזו תקופה, מוטי, שראש הממשלה נתניהו מאוד הסתייג מהתפקיד הזה שקטר ממלאת כביכול בתיווך בין חמאס לישראל, הרי היא בעצמה חמאס, היא בעצמה אחים מוסלמים, והוא גם נתן לזה ביטוי במפגש עם משפחות החטופים, ואחר כך הוא נקט צעד של סגירת ערוץ אל ג'זירה, אז אני כבר חשבתי שהנה, אנחנו בכיוון הנכון, אבל לצערי הרב זה נמשך הדבר הזה, ואני חושב שיש עכשיו הזדמנות לישראל, יש עכשיו ראש מודיעין חדש במצרים, קוראים לו חסן רשד, שמעת את השם הזה? טרם הספיקותי. ובכן, הנשיא הסיסי הדיח את ראש המודיעין המצרי, אבס קאמל, אם תרצה לדבר על זה פעם, זה סיפור נפרד, הוא הדיח את אבס קאמל והוא מינה את חסן רשד לראש המודיעין המצרי החדש, לפני 10 ימים ביקר אצלו ראש השב"כ רונן בר במצרים, פגישה ראשונה, פגישת היכרות,
ומנסים לקדם עכשיו את היוזמה המצרית לאיזו עסקה קטנה. אני חושב שישראל הייתה צריכה לתת את התיווך למצרים, לשים את הדגש על מצרים, לתת לו צ'אנס לראש המודיעין החדש, להוכיח את עצמו שיוביל לעסקה למצרים. יש מנופי לחץ חזקים מאוד על החמאס ברצועת עזה, ואני חושב שצריך, הגיע הזמן שהתיווך יעבור למצרים. מצרים תמיד תבחה בין ישראל לחמאס, גם במבצע צוק איתן, אחרי מבצע צוק איתן, וגם בעסקת שליט כמובן. אז אני לא מבין למה ישראל נותנת לקטר להידחף לכל הסיפור הזה. זה דבר חמור מאוד. טוב, תשמע, לדעתי, מאז תחילת המלחמה, נכון שבישראל ידעו מה התפקיד הבעייתי מאוד של קטר בכל הניפוח של עזה, של חמאס בעזה, ומצד שני, צריכים איזשהו מישהו שיש לו אפשרות ללחוץ על חמאס בזכות הסיוע שהיה ושחמאס מקווים שיגיע מקטר בעתיד. ולכן כדי הם לא לאפשר... הם לא לוחצים על חמאס, הם לוחצים עלינו, הם מתואמים. זה מה שהתברר, אתה מדבר היום מפרספקטיבה של 13 חודשים, אני מדבר על מהיום הראשון, היום השני של המלחמה, ראו בקטר איזשהו מתווך א' הוגן, בית כזה אחד שיכול ללחוץ על חמאס. עם הזמן התברר שהוא לא, א', הוא לא הוגן, בית הוא לא לוחץ על חמאס. זה חלק מהכישלון המודיעיני ומהקונספציה המודיעינית, שאנחנו אוכלים את הפירות הבאושים עד עצם היום הזה, למרות שחלפה שנה מתחילת המחדל, האסון הזה של השבעה באוקטובר, ועדיין לא נפל האסימון אצל גופי הביטחון, אצל המוסד, אצל השבק, מי זו קטר, אם הם באמת מבינים מה היא קטר, הם צריכים להמליץ לראש הממשלה, גופי הביטחון שלנו, הם צריכים להמליץ לראש הממשלה שלו, לא להתעסק עם קטר, להתנתק ממנה. אז זה מה שצריך להיות, ולא ללכת ולרוץ אליה ולתת לה לגיטימציה. זה מה שצריך להיות, צריך להתנתק ממנה ולהעביר את התפקיד בחזרה למצרים. יש ראש מודיעין חדש במצרים, חסן רשד, צריך לתת לו את האפשרות להוכיח את עצמו ולתת למצרים להוביל את המסע ומתן הזה לשחרור החטופים. כן, אבל יוני, אל תשכח שגם מצרים לקחה חלק מאוד מאוד חשוב בניפוח של חמאס ולהפוך אותו למה שהוא היה. לולי כל מערך ההברחות של לרג'אני ואחרים שהבריחו בצורה סיטונית טילים, רקטות, נשק, תחמושת, מכונות ייצור וכל הדברים האלו לעזה, לא היינו מקבלים את השד הזה ששמו חמאס, כפי שהתפוצץ עלינו בפרצוף בשבעה באוקטובר של שנה שעברה. גם מצרים היא לא צדיקה גדולה בכל הסיפור הזה. אני מסכים איתך. ואני טוען שהתפקיד של מצרים, התפקיד של מצרים הוא לא יותר קטן מהתפקיד של קטר ביצירת השד הזה ששמו חמאס. כן, אני עדיין מעדיף את מצרים, אתה יודע, זה לבחור בין מחלה אחת למחלה אחרת, שהיא יותר גרועה, אבל מצרים היא לפחות, לפחות המשטר של הסיסי, הוא נגד האחים המוסלמים ונגד חמאס, פה בעניין הזה של אברהים אל-ארג'אני, שהזכרת אותו, הסוחר הבדואי הכי גדול, סוכן ההברחות הכי גדול בסיני, שעובד צמוד עם מחמוד הסיסי, הבן של הנשיא הסיסי, שהוא בכיר במודיעין המצרי, וביחד יש להם ביזנס על חשבון ישראל, זה לא כל כך קשור לאחים המוסלמים, זה פה עניין כלכלי פרופר. עדיין זה תפקיד רע מאוד שעלה לנו בהרבה מאוד אנשים, בחייהם, בגופם ובפצעיהם, של הרבה מאוד ישראלים והטראומה שאנחנו סובלים ממנה, וזה עניין אחר. תודה רבה לך, יוני. אם כך, משפט אחרון, אם כך, אז לא נותן לנו אלא, אם אנחנו מוותרים על מצרים ועל קטר כמתווכות, אז אנחנו צריכים לחזור למתווך הגרמני, שגרמניה תתווך, אתה יודע, המודיעין הגרמני שתיווך בהצלחה בעבר בעסקות חילופי שבויים. הוא לפחות לא תומך טרור, הוא לפחות לא תומך טרור, והוא לא מאפשר הברחות של נשק לתוך ישראל. נכון, אולי זה פתרון, אבל את קטר חייבים להעיף כמה שיותר מהר מהתיווך הזה בין ישראל לבין החמאס. אני איתך, כמו שצריך להעיף את אל-ג'זירה לפני שנים, כשאני זעקתי על זה כמו כרוכיה.
האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.